מי מתחנפת? יש לו ריח טוב עכשיו, אה, גברת? I'm doing beauty. אה, סינדי לאבא, יש ריח טוב? לילו. לילו, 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 לילו. לילו. מי יש ראש יפה? חיים קשים? איפה אבישג? ליאו. ליאו. איפה שגי? ליאו, איפה שגי? ליאו. ליאו, איפה אבישג? סינדי, איפה סניר? איפה סניר? סניר! איתמר! איפה? איפה? איפה כולם? איפה הוא הלך? סינדי, איפה ליאו? ליאו, אולי תבוא לפה רגע? בוא חמוד, בוא. שב. שב! איי! ארצה. ליאו, זה גילוי ההיריות, מה שאתה עושה עכשיו. תפסיק להריח לבטוסיק. ומה את פותחת לו רגליים, ישר לילה? אלפה דוג.